תודה רבה לך. הגענו לשווה בדיקה. מנחם הורוביץ ביקר בתחרות הרובוטיקה הבית ספרית ואיתר את הילדים שבקרוב יהיו שווים הרבה מאוד כסף. הנה. שלום לכם. לפני מספר שבועות קיבלו תלמידי ישראל משימה לבנות רובוט. הרובוטים הטובים יתחרו ביניהם והמנצחים יטוסו לחוץ לארץ. האם זה נשמע מעניין, עתידני? יצאנו לבדוק. נשארו איתי. עכשיו הרובוט עולה למשחק, זה רגע האמת, כל מה שבנינו וכל מה שעבדנו בשבילו, עכשיו זה יוצא לפועל. השאר לנו בהצלחה. אם יש למישהו פינישים אחרונים לעשות על הרובוט לפני שהוא יוצא, עכשיו זה הזמן. אנחנו לא כובשים את לבנון, בנינו רובוט. זה רובוט שעבדנו בשבילו של חודש וחצי, יום ולילה. התחלתם את העבודה כבר בבית הספר? כן. ואתם ממשיכים אותו פה? לא, עכשיו אנחנו רק מתחרים בו. עכשיו אנחנו עושים שפצורים אחרונים, תיקונים אם אנחנו רואים בעיות שעולות. בעיקרון אנחנו סיימנו את העבודה לפני כמה שבועות. לבנות רובוט זו משימה קשה מאוד. כן, זה לוקח המון זמן, יש לנו המון אנשי צוות, חלק שעובדים על האלקטרוניקה, חלק על המכניקה של הרובוט. ואנשים מגיעים לפה בלי שום ידע, ואנחנו מלמדים אותם הכל מאפס. בכמה זמן מתקבל כזה רובוט תדע? 6 שבועות זה הזמן שמוקצב לנו, לא דקה מעבר. ולא משנה כמה חברים משתתפים בפרויקט? לפחות 15 ומעלה. כולנו למדנו 6 חודשים איך לבנות רובוט, איך להתעסק במכניקה, באלקטרוניקה, כל הדברים האלה, ויצא לנו חודש וחצי להוכיח את זה. בעצם הפרויקט הזה, בקבוצה שלנו, עוזרים לארץ, להביא יותר מהנדסים לתחום הזה. בני, ידעתי שישראל היא מדינה טכנולוגית מאוד מאוד חשובה, לא ידעתי עד כמה. אתה גם שם לב עד כמה זה מלהיב את בני הנוער, וכבר בגיל כל כך צעיר, אנחנו מתחילים בחטיבות ביניים ואפילו קודם, באמצעות רובוטיקה, לדחוף בני הנוער, לכוון את עצמם לכיוון מדעים וטכנולוגיה בעתיד. הקבוצות מגיעות להתחרות בארצות הברית, וזה בשבילהם הישג בלתי רגיל. So our mission is to inspire young people to become science and technology leaders and innovators. So we make it fun and we make them exciting. So we've got kids all the way from age 6 to 18 participating in our programs, which are like a sporting event, except it's all about the sport of science and technology. So they think kids don't like science and technology, but I think if you give them an exciting, challenging problem like, hey, go build a robot that can play this game, they really get into it. אטרף של ממש. מטורף, אנרגיות, אבל הכל מילדים שאוהבים טכנולוגיה, לא רואים דברים כאלה. הם עכשיו מחליפים את החלקים כדי להתחרות במקצוע הבא. בעצם מה שיפה זה שזו גם תחרות, אבל זה גם עבודת צוות. כל פעם הם בברית אחרת, הם צריכים להילחם נגד ברית אחרת, אבל הם תמיד עובדים מאוד קבוצות. אנחנו מחפשים ספונסרים למיניהם שיעזרו לנו וילמנו. העלות ההתחלתית היא כ-50,000 שקל בתחרות, והעלות של הרובוט יכולה להגיע עד $4,000. אתה יודע, יש פה מאות בתי ספר, ויש גם עשרות מקומות שבמשך הקיץ הם לומדים, מתלמדים, מלמדים. מה קרה? הפכנו לזה מעצמת טכנולוגיה? קודם כל אנחנו מעצמת טכנולוגיה, ואתה תראה הרבה מהחבר'ה האלה אחר כך במהנדסים בהייטק. ואם אנחנו משווים את הרמה של החבר'ה פה לארצות העולם? אני חושב שישראל עוד לא זכתה במקום הראשון, אבל הגיע כל כך קרוב, והשנה זו ההזדמנות, כי הרמה השנה היא מעל כל שנה. ואין ספק שאנחנו מובילים בעולם בתחום הזה, אנחנו מובילים בעולם ברובוטיקה ובהייטק, והחבר'ה האלה עוד ימציאו את ה-Waze הבא. לא חייב מגמה טכנולוגית. יש לנו פה בחור שמפרק את הרובוט בחצי שעה, ומגמה רגילה, לא 5 יחידות מתמטיקה. התחרות היא השנה מאוד מאוד רצינית. נכון, זו תחרות מאוד קשה השנה, גם כי יש כל מיני תלות ברובוטים אחרים השנה. אנחנו נקווה שננצח, יש הרבה קבוצות מאוד טובות. הקבוצה שלנו מאוד מתמקדת ברעיון של לתת את הטכנולוגיה לקהילה. אנחנו מאוד משתלבים בתוך הקהילה, בבית הספר שלנו, בעיר שלנו, מודיעין. These kids are going to grow up and solve so many of the world's problems. And they're not just great scientists and technologists, but they know how to work in teams. They know how to speak. They know how to present. They have great skills. They know about gracious professionalism. It's just amazing to see how much these kids
and their families and their friends, how enthusiastic they are. It's a very, very exciting, enthusiastic crowd. חברים יקרים, זהו הפנינג מרשים ביותר, ומי שלרגע חשב שלילדי ישראל אין כישרון טכנולוגי או שהם רחמנא ליצלן עצלנים, קיבל הוכחה שעם התמריץ הנכון זה יכול להיות שונה. בהצלחה לכולנו. הבנתם? אנחנו סיימנו.